שלום לכולם. היום אנחנו נעבור על ההרצאות של שבוע 2 בקורס מבוא לחומרה של תוכנית מדעים להייטק באוניברסיטת תל אביב. בשבוע הקודם אנחנו בעצם דיברנו על מעבר בין בסיסים, כאשר בעיקר התעסקנו עם מעבר בין בסיס עשרוני לבסיס בינארי, שבסיס בינארי יהיה בעצם העיקר של שיטת הספירה שנעבוד איתה בקורס. והתחלנו לדבר על ביצוע פעולות אריתמטיות בסיסיות בבסיס בינארי, זאת אומרת חיבור, חיסור, כפל וחילוק בעזרת מספרים או בשימוש במספרים בינאריים. אנחנו ראינו גם שאנחנו עוד לא יודעים איך בעצם להציג מספרים שליליים. זאת אומרת, אני לא יכול לקבל ערכים שהם נמוכים מ-0 עדיין. בשביל לעשות את זה, אמרנו שאנחנו נראה כמה שיטות של הצגה של מספרים שליליים בבסיס בינארי, ועם זה אנחנו נתחיל היום. אז עכשיו אנחנו נדבר על אריתמטיקה בינארית, חלק שני, שהוא בעצם כולל מספרים שליליים. אז ככה, ייצוג מספרים שליליים בבסיסים בינאריים. יש לנו בעצם 3 שיטות פופולריות להצגת מספרים שליליים. השיטה הראשונה היא sign magnitude, שהיא הכי פשוטה. השיטה השנייה היא משלים ל-1 במקרה הבינארי. בצורה הכללית בעצם מדובר על r-1 complement, r זה הבסיס. זאת אומרת, במקרה של בסיס בינארי, r שווה ל-2, 2 פחות 1 זה 1, משלים ל-1. השיטה השלישית שנראה זה r's complement, שזה פשוט במקרה הבינארי, r שווה ל-2, אז המשלים ל-2. נדבר על 3 השיטות האלה, ונראה למה השיטה השלישית, המשלים ל-2, היא השיטה הכי טובה, ובה משתמשים בעצם רוב מי שמתעסק בתחום הזה, וגם אנחנו נשתמש בשיטה השלישית. ונתחיל קודם כל מהשיטות היותר פשוטות, sign magnitude, השיטה הראשונה. בשיטה הזאת, אנחנו בעצם מקצים את ה-MSB, שזה הביט המשמעותי ביותר במספר, ה-most significant bit, הוא תמיד הביט השמאלי ביותר, עבור ייצוג הסימן. זוכרים שפעם קודמת דיברנו על כך שלפעמים מוסיפים עוד ביטים למספר בשביל להוסיף איזושהי אינפורמציה אחרת, דיברנו על זה בסיבית הזוגיות, ה-parity check, parity bit. אז כאן אנחנו פשוט מוסיפים ביט אחד, במקרה הזה את ה-MSB, הביט השמאלי ביותר, והוא יגיד לנו אם המספר שלנו הוא שלילי או חיובי. בשאר הביטים של המספר, אם המספר הוא בין n ביטים, אז ב-n-1, שאר הביטים של המספר, נשמור את הייצוג הבינארי הרגיל של המספר, החיובי. לדוגמה, בבסיס 2, 0, 0, 0, 1 הוא 1. אבל אם אני רוצה לייצג -1, אז אני עדיין ארשום 0, 0, 1, שזה 1, אבל בספרת ה-MSB שלי, אני הופך את ה-0 ל-1. זה מסמן מספר שלילי שהוא שווה ל-1. דוגמה נוספת, 4. -4 יהיה 1, 1, 0, 0, כאשר 1, 0, 0 זה 4 בבינארית. 4 יהיה 0, 1, 0, 0. שימו לב שאנחנו תמיד צריכים לשים יותר ספרות בעצם מאורך המספר עצמו, בשביל שיהיה לנו מקום להגדיר האם המספר הוא 0 או 1. זה דומה למה שראינו בסיבית זוגיות בפעם הקודמת, בהרצאה הקודמת, שבשביל להעביר 7 ביט עם סיבית זוגיות היינו צריכים להעביר מינימום 8 ביט. עכשיו, השיטה הזאת אגב אפשר להשתמש בה בבסיסים אחרים. בבסיס 10 לדוגמה, 5 יהיה 0,05 ו-5 יהיה 9,0,5, נכון? כי עכשיו r שווה ל-10, אז r-1 זה 9. ואז 0 הופך להיות 9. אבל לא משתמשים בזה בבסיס עשרוני, כן? כי אף אחד לא צריך את זה. עכשיו, מה החיסרון של השיטה הזאת? היא מאוד פשוטה, כן? זאת אומרת, מאוד קל להציג מספר שלילי, אבל האריתמטיקה היא מאוד מסורבלת, כי היא פשוט לא עובדת כמו שצריך. קודם כל, בלי קשר, נשים לב שאנחנו יכולים לייצג 0 פעמיים. זאת אומרת, גם 0, 0, 0, 0, 0, 0 הוא 0, אבל גם 1, 0, 0, 0, 0, 0 הוא 0, נכון? זאת אומרת, זה 0 עם סימן פלוס לפני, או 0 עם סימן מינוס לפני, ששניהם הם אפסים. זאת נקודה אחת, אבל היא לא כל כך נוראית. מה שמפריע באריתמטיקה הזאת, של השיטה הזאת, היא שהיא פשוט לא עובדת בצורה חלקה. דוגמה. אני רוצה עכשיו לחבר את הספרות -4 ו-1. בבסיס 10 עשינו את זה כבר בגן, אנחנו יודעים שזה שווה ל-3.
נכון? סליחה, למינוס 3. מינוס 4 פלוס 1 שווה למינוס 3. אבל בואו נראה מה קורה אם אנחנו משתמשים בסיין מגניטוד. מינוס 4 ראינו כאן שזה שווה ל-1, 1, 0, 0, ועוד 1 שבבינארית הוא 0, 0, 0, 1 בסיין מגניטוד. כשאנחנו מחברים אותם נקבל 0 ועוד 1 שווה ל-1, 0 ועוד 0 שווה ל-0, 1 ועוד 0 שווה ל-1, כן, 1 ועוד 0 שווה ל-1, קיבלנו 1, 1, 0, 1. 1, 1, 0, 1 זה לא מינוס 3, זה 5, נכון? מינוס 5, 1, 0, 1 זה 5 בבינארית, אז 1, 1, 0, 1 זה מינוס 5 בשיטת סיין מגניטוד. ולכן השיטה הזאת לא טובה, כי היא לא באמת עוזרת לי עם פעולות אריתמטיות. בואו נראה את השיטה השנייה. השיטה השנייה, קוראים לה r-1 זה קומפלמנט. כל ביט מוחלף בביט המשלים ל-r-1. לדוגמה, בבסיס 10, המספר 0631, 631, אם אני רוצה להציג אותו בתור r-1 קומפלמנט, בבסיס 10, r שווה ל-10, אז r-1 הוא 9, נכון? אז 9 זה קומפלמנט של 631, יהיה, ה-0 הופך להיות 9, 6 הופך להיות 3, 3 הופך להיות 6, ו-1 הופך להיות 8, נכון? למה? כי 8 ועוד 1 זה 9, 6 ועוד 3 זה 9, 3 ועוד 6 זה 9, ו-9 ועוד 0 זה 9. אנחנו תמיד לוקחים את הביטים ומשלימים את ההופכי. זאת אומרת, את הביט שהסכום של שני הביטים, הרגיל וההופכי, ייתנו לי 9. הדבר הזה מייצג בבסיס עשרוני, 9 אז קומפלימנט, מינוס 631. בבסיס בינארי זה הרבה יותר פשוט, כי 0 הופך להיות 1 ו-1 הופך להיות 0. אז פשוט לוקחים את המספר, לדוגמה, 11 בבסיס עשרוני, זה 0, 1, 0, 1, 1, 0 בבינארי. שימו לב גם, אני הוספתי כאן עוד ספרה של 0. אני תמיד מוסיף כמה ספרות של 0. אמרנו את זה, נכון? נגיד את זה עוד פעם. פשוט שיהיה נוח, שנוכל לדעת בוודאות שאנחנו מייצגים מספרים שליליים ושלא נתבלבל. כי אם לא הייתי מוסיף את ה-0 הזה, נגיד היה לי פה רק 1, 0, 1, 1, לא הייתי יכול לדעת האם הכוונה היא למינוס 3, נכון? בשיטת סיין מגניטוד לדוגמה, או ל-13, נכון? כמה זה 1, 0, 1, 1, 12, 13, 11, 11, כן, ברור, 11, נכון? או 11 בצורה חיובית. אם יש לי כאן 0, אני יודע בוודאות שיש כאן 0, המספר חיובי, סבבה. אז 0, 1, 0, 1, 1 בבסיס בינארי, אני הופך כל 0 ל-1 וכל 1 ל-0, אז זה יהפוך להיות 1 הופך ל... נכון, 0 הופך ל-1, 1 הופך ל-0, 0 הופך ל-1, 1, 1 הופכים ל-0, 0, וככה אני מייצג מינוס 11 ב-one's complement. עכשיו, גם בשיטה הזאת, אני מייצג 0 על ידי שתי אופציות. 0, 0, 0, 0, 0 הוא בעצם 0 מהצד החיובי, ו-1, 1, 1, 1, 1 זה גם 0, אבל 0 עם סימן שלילי. בסדר, זה קורה. עכשיו, בשיטה הזאת האריתמטיקה היא יותר נוחה לנו, כי היא סוף סוף אשכרה עובדת. מה שאני צריך לעשות זה, כשיש לי שני מספרים, לא משנה אם הם חיובים או שליליים, אני צריך לחבר את שני המספרים כרגיל, ובמידה ויש לי איזשהו קרי בפעולות שלי, אני צריך להוסיף אותו לתוצאה שקיבלתי. זאת אומרת, פשוט להוסיף ל-LSB שלי, לביט הימני ביותר, את הקרי, אם הוא קיים. בואו נראה דוגמה. אוקיי. אז, דוגמה. לחיבור בשיטת 1SC, שזה המשלים ל-1. אוקיי. בואו ננסה לחבר את הספרות 14 ומינוס 12. 10 ומינוס 12 ב-10. אז השלב הראשון יהיה להמיר את המספרים האלה לשיטת 1SC. 14, אנחנו יודעים שבבינארית
הוא 0, 0, 1, 1, 1, 0, נכון? שימו לב שאני אספתי פה עוד שני אפסים לפני ה-11, אני מעדיף להוסיף כמה שיותר אפסים, רק לוודא שאחרי זה אנחנו נדע אם המספר הוא חיובי או שלילי. מינוס 12. אז קודם כל בואו נעשה את זה בכמה שלבים. 12 יהפוך להיות 0, 0, 1, 1, 0, 0 בבינארית, ולכן מינוס 12 יהפוך להיות 1, 1, 0, 0, 1, 1, ב-1 SC, שבעצם זה מסמן לנו מספר שלילי. אוקיי, אז עכשיו אני יודע שב-1 SC, 0, 0, 1, 1, 1, 0, שזה גם הופך להיות עכשיו 1 SC, נכון? כי אנחנו מסמנים מספר חיובי והכל בסדר. זה 14. ו-1, 1, 0, 0, 1, 1 זה מינוס 12. אז עכשיו בואו נבצע את פעולת החיבור. 14 ועוד מינוס 12 זה בעצם 0, 0, 1, 1, 1, 0 ועוד 1, 1, 0, 0, 1, 1. נחבר את זה. 0 ועוד 1, נכון? שווה ל-1. 1 ועוד 1 שווים ל-10, אז אני מעביר את ה-1 לכאן. 1 ועוד 1 זה עוד פעם 10, מעביר את ה-1 לכאן. 1 ועוד 1 זה עוד פעם 10, מעביר את ה-1 לכאן. 1 ועוד 1 הם 10, מעביר את ה-1 לכאן. 1 ועוד 1 הם גם 10. קיבלתי את המספר הזה. שימו לב שקיבלתי כאן קרי, נכון? ה-1 הזה כאן הוא קרי. הוא בורח מכמות הספרות שהתחלתי איתה. לכן חשוב תמיד להתחיל עם כמות ספרות זהה לכל המחברים שלי, ועושים את זה לידי הוספת אפסים. אם אחד מהמספרים הוא יותר גדול מהשני, אז צריכים להוסיף פחות או יותר אפסים בשביל לוודא שמספר הסיבים יהיה זה. ככה אני יודע בוודאות שהאחד הזה הוא באמת קרי. גם 14 וגם מינוס 12, סימנתי אותם על ידי 2, 3, 4, 5, 6 ביטים, 6 סיביות, וקיבלתי אחרי החישוב ביט שביעי, שהוא בעצם הקרי. מה עכשיו אני עושה? ראינו ההוראות הן שאנחנו צריכים להוסיף את הקרי למספר. זאת אומרת, התוצאה שלי היא 0, 0, 0, 0, 0, 1, צריך להוסיף את הקרי, פלוס הקרי שלי, וזה שווה ל 0, 0, 0, 0, 1, 0 ב-1 SC, וראינו ש-0, 0, 0, 0, 1, 0 ב-1 SC שווה בעצם ל-2, נכון? זה שווה ל-2. ובאמת 14 ועוד מינוס 12 שווה ל-2. יופי. זאת שיטת 1C. השיטה הזאת היא בסדר, אבל הבעיה איתה זה שאנחנו מייצגים בעצם 0 על ידי שתי ספרות, ולכן באותו תרגיל, באותו חישוב, אנחנו עלולים לקבל או 1, 1, 1, 1, 1 בתור 0, שזאת הצגה ראשונה של 0, או 0, 0, 0, 0, 0, שזאת ההצגה השנייה של 0. וזה עלול ליצור בלבול ובעיות. לכן, אנחנו נשתמש, או נראה שיטה נוספת שפותרת את הבעיה הזאת, והשיטה נוספת היא המשלים ל-R. סליחה, המשלים ל-R, נעבור חזרה לשקפים. אוקיי. בואו נראה את המשלים ל-R. R's complement. הרעיון הוא דומה ל-R-1 complement, רק שהטכניקה היא טיפה שונה. אנחנו מבצעים את ההמרה בדומה מאוד ל-R-1, זאת אומרת הופכים את כל הביטים, אבל אנחנו נוסיף 1 לתוצאה. במידה ויש לנו שבר, אנחנו מוסיפים 1 לספרה האחרונה, זאת אומרת ל-LSB, גם אם זה בשבר.
בוא נראה דוגמה. בסיס 10. 654 בבסיס 10, אני מסמן פה 0654, נכון? אני מזכיר לכם, תמיד נוסיף קצת תפסים לפני. אז נקבל 10 קומפלימנט, עכשיו זה לא 9 קומפלימנט, זה 10 קומפלימנט, כי זה משלים ל-R. 9, 3, 4, 5. השיטה היא, אנחנו עושים את אותו דבר כמו משלים ל-R-1, אבל אנחנו מוסיפים 1, כי אנחנו עכשיו משלימים ל-10, לא ל-9. ונקבל 9, 3, 4, 6, שבעצם מסמל לי מינוס 654. בשיטה בינארית, זאת אומרת בבסיס בינארי, ניקח לדוגמה את 12, שראינו כבר שהוא 0, 0, 1, 1, 0, 0. מינוס 12 במשלים ל-1 יהיה 1, 1, 0, 0, 1, 1, רק להפוך את הביטים. ומינוס 12 במשלים ל-2 יהיה לקחת את מה שקיבלנו במשלים ל-1 ולהוסיף 1. אז 1, 1, 0, 0, 1, 1 הופך להיות 1, 1, 0, 1, 0, 0. עכשיו, במקרה של שבר, אנחנו עושים 0, 1, 1, 0, 1, נקודה 1, 0, 1 לדוגמה, איך נייצר מזה מספר שלילי. אותו דבר בדיוק, אנחנו קודם כל הופכים כל אחד מהביטים, 0 הופך להיות 1 ו-1 הופך להיות 0, כולל השבר, כן? ואנחנו מוסיפים לזה 1 בסוף. אז בעצם זה הופך להיות, במקום 1, 0, 0, 1, 0, נקודה 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, נקודה 0, 1, 1. הוספנו 1 בסוף. עכשיו, חשוב לציין שלמרות הפעולה של הוספת 1, הפעולה היא הופכית. אם אני לוקח את המספר הזה, או כל מספר בעצם שהוא במשלים ל-2, ואני עושה בדיוק את אותו פעולה עוד פעם. זאת אומרת, הופך כל ביט, ואז מוסיף 1, אני חוזר למספר החיובי. אתם תראו את זה בתרגול, זאת אומרת, תעשו כמה דוגמאות כאלה. אני לא צריך להחסיר 1 בשביל לעבור הפוך. אני עדיין עושה את אותו דבר, מחליף את הביטים, הופך את הביטים ומוסיף 1, וזה עובד. עכשיו, בשיטה הזאת, מה שמיוחד, זה שיש לנו הצגה אחת ויחידה ל-0, שזה מה שטוב. ולכן בעצם אין לי איזשהו מתכון לאולי בלבול עתידי. עכשיו, שיטה נוספת שהיא יחסית כלילה בשביל להפוך מספר בשיטת המשלים ל-2, שלא צריכים להוסיף או לעשות את 1 קומפלימנט ואז להוסיף, היא עובדת רק בבסיס 2. אנחנו בעצם לוקחים איזשהו מספר שנתון לנו, כן, בבסיס 2, בבסיס בינארי, הולכים מצד ימין עד שאנחנו נתקלים באחד הראשון. ברגע שנתקלנו באחד, אנחנו אומרים אוקיי, סטופ, וכל ביט החל מהאחד הראשון שנתקלנו בו, לא כולל, מתהפך. זאת אומרת, 0, 1, 1, 0, 1, 0 מימין לשמאל, מתחילים מצד ימין, 0, 1, נתקלנו ב-1, עוצרים, ומכאן מתחילים להפוך הכל. 1 הופך להיות 0, 0, 1, 1, 0 ו-0, 1. וזה פשוט סתם איזשהו טריק מתמטי, במקום להפוך את כל הביטים ואז להוסיף 1. בסדר? זה, מי שרוצה להשתמש בזה בשמחה, אתם לא חייבים. מה האריתמטיקה כאן? אגב, יש פה טעות, זה צריך להיות 2's complement, מתנצל על זה, כן? פה זה צריך להיות 2. מה האריתמטיקה באמצעות 2's complement? האריתמטיקה פה היא הכי פשוטה שיש, וזאת גם עוד סיבה למה משתמשים בשיטה הזאת. אנחנו פשוט מחברים כרגיל. אם יש לנו קרי, אנחנו פשוט מתעלמים ממנו, לא צריך להוסיף אותו, ממש להתעלם ממנו. הסיבה לקרי זה בגלל שיש לנו איזושהי מחזוריות, לא ניכנס לזה כרגע, אבל זה טוב, כי ככה אם התחלתי עם 7 ביטים, אני יודע שאני נשאר עם 7 ביטים, אם התחלתי עם 16, אני יודע שאני נשאר ב-16, אני לא צריך לדאוג לזה שאולי יש לי קרי, ואני צריך להחזיר, להשתמש בו או משהו כזה. בואו נראה דוגמה. נעבור בחזרה למחברת שלנו. כן. אוקיי. דקה. נפתח דף חדש. אוקיי. בסדר. דוגמה. פן.
כחול. מה? לחיבור בשיטת המשלים ל-2, זאת אומרת 2's complement. עוד פעם נבצע את הדוגמה הקלאסית שלנו, שזה איך לא 14 ו-12. אז ראינו כבר ש-14 בבסיס 10 שווה ל-0, 0, 1, 1, 1, 0 בבסיס 2, ו-12 בבסיס 10 שווה ל-0, 0, 1, 1, 0, 0 בבסיס 2, ולכן מינוס 12 במשלים ל-2 יהיה שווה קודם כל אני הופך את כל הביטים, נכון? 0 הופך להיות 1. נו. למה המחק לא עובד? לא יודע למה המחק לא עובד, אז נמחק כמו פעם. 0 הופך להיות 1, 0 הופך להיות 1, 1 הופך להיות 0, 1 הופך להיות 0, ו-0 הופך להיות 1, ואני צריך להוסיף לזה 1. אז זה בעצם הופך להיות 1, 1, 0, 1, 0, 0 במשלים ל-2. אוקיי. בואו נחבר את המספרים האלה. אז 14 ועוד מינוס 12. ראינו שזה במשלים ל-2. 0, 0, 1, 1, 1, 0 ועוד 1, 1, 0, 1, 0, 0. 0 ועוד 0 זה 0. 1 ועוד 0 זה 1. 1 ועוד 1 זה 10, אז 0 אני מעביר לכאן את ה-1. 1 ועוד 1 זה 10, אני מעביר לכאן את ה-1. 1 ועוד 1 זה 10, מעביר לכאן את ה-1. 1 ועוד 1 זה 10, מעביר לפה את ה-1. קיבלתי 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0. ראינו שאנחנו מתעלמים הפעם מהקרי, נכון? ה-1 הזה אנחנו מתעלמים ממנו הפעם, ואז קיבלנו את המספר הזה, שהוא בדיוק 2 בבינארי, או גם במשלים ל-2, בגלל שהוא בעצם מספר חיובי, אז לא צריכים להפוך אותו בחזרה. יפה. רוצים עוד דוגמה? בואו נעשה עוד דוגמה. נוסיף עוד עמוד. כן, add page, יופי. מה? למה הופך לי את זה לירוק? מוזר. וזה גם לא מוחק. כן, יש פה איזה באג, רגע. מייקרוסופט OneNote. נשלח להם אחרי זה... הנה, זה לא נמחק, לא נורא. תתעלמו מזה. אוקיי, בואו נראה עוד דוגמה. בואו ננסה עכשיו לחבר את מינוס 14 עם מינוס 12. אוקיי? אז מינוס 12 אנחנו כבר יודעים. סורי, רגע. כן, sorry about that. הכלב שלי החליט לכעוס על איזה חתול שעבר ליד החלון. אוקיי, אז ככה, אנחנו יודעים שמינוס 12 בשיטת המשלים ל-2, עשינו את זה לפני רגע, שווה ל 1, 1, 0, 1, בוא נראה אם עכשיו זה ימחק. אוקיי, לפחות זה. 1, 1, 0, 1, 0, 0, בשיטת משלים ל-2, ומינוס 14, ניקח את 14, שאנחנו יודעים שהוא שווה ל-0, 0, 1, 1, 1, 0. נמיר אותו למשלים ל-2, מינוס 14 יהיה 1, 1, 0, 0, 0, 1, נכון? זה המשלים ל-1,
ועוד 1, שזה יהיה שווה ל-1, 1, 0, 0, 1, 0, שזה 14, בשיטת המשלים ל-2, מינוס 14. מינוס 14 במשלים ל-2. אוקיי, אז עכשיו בואו נחבר אותם. אז מינוס 14, ועוד מינוס 12, זה בעצם 1, 1, 0, 0, 1, 0 במשלים ל-2, ועוד 1, 1, 0, 1, 0, 0, 0 ועוד 0 זה 0, 0 ועוד 1 זה 1, 0 ועוד 1 זה 1, 0 ועוד 0 זה 0, 1 ועוד 1 זה 10, 1, ואז כאן יש לי 1 ועוד 1 ועוד 1 זה 11, 1, 1. עוד פעם נשים לב שיש לי כאן קרי שאני מתעלם ממנו, נכון, האחד הזה הוא קרי, מתעלמים ממנו, אבל המספר שקיבלתי כרגע הוא מספר שלילי. איך אני יודע שהמספר שקיבלתי כרגע הוא מספר שלילי? הוא מספר שלילי בגלל שהספרה האחרונה שלו, ה-MSB, היא 1. נכון? זה אומר שבשביל לדעת מה המספר בערך מוחלט, בלי הסימן, נצטרך לעשות את אותה פעולה של משלים ל-2 בשביל לחזור לבסיס הבינארי הרגיל שלנו. אז בואו נבצע את זה. 1, 0, 0, 1, 1, 0. שלב ראשון, אני הופך את כל הביטים, נכון? זאת אומרת, 1, 0, 0, 1, 1, 0 יבוא להיות 0, 1, 1, 0, 0, 1. ואני צריך להוסיף לדבר הזה 1. אני מזכיר לכם, זאת פעולה הופכית. לא משנה אם אני ממשלים מ-2 עובר לבינארי או מבינארי למשלים מ-2. זה אותה פעולה בדיוק. הופכים את הביטים ומוסיפים 1. זה יהיה שווה ל 0, 1, 1, 0, 1, 0 ו-1, 1, 0, 1, 0. בואו נוודא שזה באמת 26. נכון? נשתמש בנוסחה של לעבור מבסיס בינארי לבסיס עשרוני. b-i כפול 2 בחזקת i. זאת הנוסחה שלנו. לכן התוצאה היא בעצם 0, 1, 1, 0, 1, 0. יהיה שווה ל... נתחיל מכאן. בסדר? נתחיל מהספרה הזאת. אז 0 כפול 2 ב-0, ועוד 1 כפול 2 בחזקת 1, ועוד 0 כפול 2 בחזקת 3, סליחה, ב-2, ועוד 1 כפול 2 בחזקת 3, נתקן את זה רק, 2, ועוד 1 כפול 2 בחזקת 4, ועוד 0 כפול 2 בחזקת 5, אבל בסדר, זה 0. אז זה שווה ל-0, ועוד 1, ועוד 0, ועוד 8, ועוד 16, איזה 1 זה 2, מה קורה לי? כן? 0 ועוד 2, ועוד 0 ועוד 8 ועוד 16, שווה ל-26. נכון? יופי. זאת אומרת שקיבלנו באמת מינוס 26 בתוצאה. כי קיבלתי מספר כאן, שאם אני משתמש במשלים ל-2 בשביל לראות מה הערך החיובי שלו, קיבלנו 26. יופי, הכל עובד והכל טוב. עכשיו, שיטת המשלים ל-2 זאת שיטה שמשתמשים בה במחשבים של היום. הסיבה היא שכמו שאמרנו, בואו נעבור רגע חזרה למצגת. כן. כמו שאמרנו, עוד רגע נדבר על הגלישה. הצגת אפס היא בודדת. גם בשיטת המשלים ל-1 וגם בשיטת ה-sign magnitude, יש לי בעצם בכל שיטה שתי הצגות ל-0, וזה עלול לבלבל. בעיקר כשכותבים קוד, או ממש קוד מכונה. ממש דברים שרוצים על מעבד. בשיטה הזאת, בעצם, משלים ל-2, יש רק ייצוג אחד ל-0. עכשיו, עוד דבר מעניין שזה יוצר, זה יוצר את בעצם יכולת להציג עוד ספרה אחת עם אותו מספר ביטים. כי שימו לב שאם עכשיו לדוגמה אני משתמש רק ב4 סיביות. ב4 סיביות בעצם אני יכול להציג ערכים בינאריים שהם כמו עד 3 סיביות בפלוס ומינוס. כי הסיבית האחרונה היא בכל זאת תמיד תשמש אותי לסימן. אבל בשיטת המשלים ל-2 אני יכול להציג בעצם ממינוס 8 עד לערך של פלוס 7 על ידי 4 ביטים, 4 סיביות. גם במשלים ל-1 וגם בסיין מגניטוד, אני לא יכול להציג את המינוס 8. המינוס 8 בעצם לא קיים בגלל שהתצוגה של המינוס 8 היא בעצם נלקחה על ידי הצגה של 0 שלילי. שזאת נקודה נוספת שהיא מאוד חיובית לשיטת המשלים ל-2.
נקודה אחרונה שאנחנו צריכים לשים לב אליה, בעניין הזה, זה בעצם זהירות מגלישה. אנחנו כבר התחלנו לראות מה קורה כשיש לנו קרי, כשאנחנו מתעלמים ממנו בשיטת המשלים ל-2, או משתמשים בו בשיטת המשלים ל-1, אבל שימו לב, או יכול להיות ששמתם לב, שאני הוספתי הרבה אפסים, זאת אומרת, הוספתי 2 אפסים לפני שעשיתי את החישוב של המינוס 14, או מינוס 12, או פלוס 12. בעצם, בחלק מהמקרים הייתי יכול להוסיף רק ספרה אחת, 0-1, ואחרי זה להפוך אותו ל-1 עבור מספר שלילי. למה בעצם הוספנו 2 אפסים? בשביל להימנע ממקרה של גלישה. עכשיו, מה זה גלישה? גלישה זה overflow באנגלית. אנחנו צריכים לזכור שברגע שאנחנו עובדים במספרים שליליים, אז הביט האחרון שלנו, ה-MSB, הוא בעצם נותן לנו אינפורמציה על הסימן של המספר, האם הוא חיובי או שלילי. ואני לא יכול להשתמש בו בתור עוד ביט בשביל לייצג עוד מספרים. ראינו שעם 4 ביט, בבסיס בינארי רגיל, אני יכול בעצם לייצג כל מספר מ-0 עד 15. 0, 0, 0, 0 הוא 0, 1, 1, 1, 1 הוא 15. אני לא יכול אבל, בעזרת 4 ביט בשיטת משלים ל-2, לייצג משהו שהוא יותר מ-7. נכון? ראינו את זה כאן. אני לא יכול לייצג יותר מ-7. 0, 1, 1, 1 זה 7. בעצם, אם הייתי עכשיו בשיטה בינארית רגילה, 8 היה 1, 0, 0, 0. F, נכון? פלוס 1 למספר הזה. אבל זה כבר ייצג לי מינוס 8 בשיטת המשלים ל-2, לא 8. וזה בדיוק מה שקורה עם גלישה. נגיד שעכשיו בשיטת המשלים ל-2 אני רוצה לחבר 3 פלוס 3. 3 פלוס 3 זה 0, 1, 1 ועוד 0, 1, 1, שווה ל-1, 1, 0, שזה בעצם 6 בבינארי. אבל בשיטת המשלים ל-2 זה שווה למינוס 2. נכון? לא, האמת זה שווה מינוס 3. בוא נחשוב על זה רגע. כן, מינוס 3, כי צריכים להוסיף 1. לא, מינוס 2, התבלבלתי, סליחה. מינוס 2, מינוס 2. מינוס 2. זה שווה למינוס 2. למה זה קורה? זה קורה כי על ידי 3 ביטים, 0, 1, 1, אני בעצם לא יכול לייצג מספר שהוא גבוה מ-3, נכון? אני לא יכול לייצג מספר שהוא גבוה מ-3, בגלל שבעצם יש לי רק 2 ביטים לייצג מספרים. הביט האחרון שלי הוא נועד לייצג את הסימון, הביט MSB, הביט הזה. ו6 זה לא מספר שאפשר להציג רק עם 2 סיביות. לכן צריכים לשים לב לנקודה הזאת. זו נקודה שהיא הרבה פעמים גוררת בעיות. גם היום בתוכנות שלנו, הרבה מההערות שקופצות במחשב זה בגלל אי דיוקים קטנים כאלה. ולכן מה שצריכים לעשות זה צריכים פשוט לקחת יותר ספרות ממה שחושבים שצריך. במקרה הזה, אם במקום 0-1-1 הייתי משתמש ב-0-0-1-1 ועוד 0-0-1-1, הכל היה בסדר. רק חשוב לשים לב שאם נרצה להגדיל את מספר הסיביות, עלינו לשכפל את ה-MSB ולא סתם להוסיף אפסים. נכון? כי אם היה לי מספר שלילי, אני צריך להתחיל להוסיף אחדים ולא אפסים, כשאני רוצה להגדיל את מספר הספרות. אוקיי. אז זה בעצם החלק הראשון של ההרצאה שנראה בשבוע הזה, שזה בעצם ביצוע של פעולות אריתמטיות בשיטת המשלים ל-2, המשלים ל-1. אנחנו תמיד נעבוד, אלא אם כן אומרים אחרת, אנחנו עובדים בבסיס בינארי רגיל. אנחנו לא תמיד מתעסקים במספרים שליליים, לכן אלא אם כן נאמר אחרת בשאלות, בשיעורי בית או במבחן, אנחנו תמיד עובדים עם בסיס בינארי. אם אנחנו עובדים במספרים שליליים, אנחנו נעבוד בשיטת המשלים ל-2. אבל אם אנחנו לא עובדים במספרים שליליים, אנחנו תמיד נעבוד בבסיס בינארי רגיל, שהוא אגב שווה למשלים ל-2 רק בחיובים. בסדר? יופי. עכשיו, עוד נקודה אחת חשובה, מה קורה עם כפל וחילוק? כפל בשיטת המשלים ל-2 או חילוק בשיטת המשלים ל-2 זה הרבה כאב ראש.
ובגלל שבכפל וחילוק בעצם, התוצאה היא אותו דבר עם המספרים חיוביים שליליים, רק מה שמשתנה זה הסימן בסוף. אז במקרה של כפל וחילוק, מה שאנחנו עושים זה אנחנו תמיד ניקח את הערך החיובי של המספר, נעשה את הפעולה, ואז בסוף נזכור את הסימן. לדוגמה, מינוס 6 כפול 3, אני אעשה 6 כפול 3, שזה 18, ואז נזכר, היה לי מינוס 1, אז זה יהיה מינוס 18. מינוס 6 כפול מינוס 3, זה עוד פעם 18, אבל בגלל שיש לי שני מינוסים, זה יהיה חיובי. בסדר? יופי. אז סיימנו את החלק הזה, ונתראה בחלק הבא, שבו נדבר על הנושא הבא שלנו השבוע, שזה אלגברה בוליאנית.